את מרגישה? אני כל כך מתרגשת פה איתנו היום, אפשר את הדגל? אני רוצה לעשות אותו קרוב אליי. חברים, זה ניסים. הוא הציל המון אנשים מאופקים ב7 לאוקטובר. ואני רוצה להקדיש לך את השיר הבא, כי הוא היה אור גדול בחייו ובמותו. מתי יבוא יום שיגמר ולא נדע כל מה שהיה? מתי יבוא יום שישאר רק אהבה בינינו? כמו ילד לא יכול עוד לחכות לקבל את השתייה מאור פניך, הלב כמה חזק שלא יהיה אוכל תפילותיך. תאיר אותי באור גדול, אור גדול. אם הגעת עד לכאן אז מה הגיע? הלב פושט עליו חיכה רק שתופיע כאן באור גדול. כל יכול נשמה בוחרת לא לחזור אליך לפני שנתקן ונתחבר לאור. מתי